כן, אמרתי, היו שני רשעים מזרע עמלק, שלשניהם הייתה שאיפה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אתם יודעים שהיטלר עם מחשמו עוד לפני המלחמה, הרי הוא עלה לשלטון נדמה לי ב-33. המפלגה הנאצית הצליחה היא הייתה שולטת. במשך 6-7 שנים הוא העצים את הכוח הצבאי של גרמניה, שהכין אותה למלחמות. ואחרי כן ב-39 הוא פתח מלחמה נגד פולניה, ואותו רשע עוד לפני המלחמה היה מכריז בכל, שכל העולם ידעו, אני לא אשאיר אף יהודי אחד. והיהודים לא היו מאמינים שזה סתם דיבורים, אבל שיבצע את זה, לכן הרבה יהודים לא ברחו מגרמניה. היו הרבה יהודים, כמו אחד הקרובים שלי, שיצאו בליל הבדולח. מה זה היה ליל הבדולח? הלילה שבו יצא חוק של ליהודי, אין לו, הוא יוצא מן החוק. אפשר לגנוב אותו, אפשר לשדוד אותו, אפשר להרוג אותו, אף אחד לא יגיד לך כלום. זה יש לזה משפט בצרפתית, באור דה לואה, חוץ מן החוק. יש חוקים, מי שעורק חייב, מי שגונב צריך, אבל הוא חוץ מן החוק. נגד יהודי זה חוץ מן החוק. ואז הם צרפו בתי כנסיות ושדדו חנויות של יהודים. זה היה נקרא ליל הבדולח. אז הרבה יהודים כבר משהשם נתן באושם, כמו דודי מרצבך מגרמניה, אביו רב יונה מרצבך, זכר צדיק לברכה, הוא היה רב והוא החליט לעזוב את גרמניה, וברוך השם הוא ניצל. מאז מליל הבדולח הוא עזב. ראו שזה רציני, זה לא סתם דיבורים. כשיצא חוק שהיהודי הוא חוץ מן החוק, כל החוקים לא עולים עליו. נו, טוב, אז יצאו. מה, המשפחה של הרב היו בגרמניה? לא, הם דודים, נשואים עם אחות אמי, מרצבך. נשואים עם אחות אמי. אמא של הרב משפחה משם? מה? המשפחה של האמא של הרב משם, בגרמניה? לא, אמא שלי היא ממרוקו. אני גם מרוקאי, אבל אחות אמי התחתנה עם הבן של רבי יונה מרצבך. לא, היא הייתה בארץ, ופה היה חתונה. אז האבא שלו, ברוך השם, שבוע שעבר הייתה הלוויה של אשתו של רב חיים פרידלנדר. אשתו של רב חיים פרידלנדר היא אחות הדוד שלי, רב דוד מרצבך, שמשמרו. אז בקיצור, אבל כל הזמן היהודים לא האמינו שגרמניה המדינה נאורה והפאפאפא הכי הייתה. והנה עכשיו, הוא מאיים לשחוט יהודים. הוא היה אומר, ישמיד את כל היהודים. תכף אספר סיפור מעניין שהתפרסם בעיתונות, רק לפני כמה שנים. שהניו יורק טיימס, כתבים של הניו יורק טיימס, באו וראיינו את היטלר. איך אתה אומר שאתה תהרוג את כל היהודים, וכי אתה חושב שאתה תוכל לכבוש את אמריקה? הרי המרחק האטלנטיק מפריד ביניך, ואין לך את הכלים. אתה צריך המון ספינות בשביל להביא כוח נגד אמריקה.
אז הוא הודה, הוא אמר, אין לי כוח נגד אמריקה. אבל הוא אמר, על היהודים של אמריקה, לא אכפת לי שיחיו, הם בסוף יתבוללו כולם. אני רוצה רק היהודים האלה של פולניה ושל ליטא, שהם המפיצים את התרבות היהודית. אותם אני רוצה להכחיד. זה דברי הרשע הזה. על כל פנים, שניהם הייתה להם שאיפה אחת, להשמיד, להרוג ולאבד, אבל תכף נראה הבדלים. ולמה אני מדבר, ולמה רציתי דווקא לדבר לפני פורים? לא, בשביל לשמח את אחי, שידעו איזה סכנה הייתה גזירה של המן. אני תכף אברר שהגזירה של המן הייתה הרבה יותר קשה מגזירת היטלר. הבדל ביניהם, המן היה, הכל היה מוכן. תכתוב מכתב בשם המלך, ואתה יכול לבצע. למה? כי המלך אחשוורוש, הוא שלט בכל המדינות. ואומרים חז"ל, המולך מהודו ועד כוש. אומרים חז"ל, הודו וכוש הם קרובים זה לזה. אלא הוא מולך בכל העולם כמו שהוא שולט מהודו ועכוש, ושני מדינות קובעות, הוא שולט בהם, כך הוא שלט בכל המדינות. איך באים לשלוט בכל העולם? בגלל שהיה לו צבא בכל מקום. אם רוצים לשלוט על מדינה, אז שולחים שמה גדוד עם, אחרי שכובשים, גדוד עם מפקד, שהוא יהיה המושל של המדינה, וינהל את הסדר של כל המדינה. בכל המדינות היה לו צבא. ועם זה הוא היה שולט. לכן יש פה דבר נפלא לבאר משהו. בגמרא, בדף י"ט, במסכת מגילה, יש מחלוקת תנאים. מאיפה קוראים את המגילה? אחד אומר מאיש יהודי היה בשן הבירה. אחד אומר היה אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. ואחד אומר ממרדכי, ואחד אומר על החיים כולה צריך לקרוא, גם פרק ראשון. כי לכאורה הפרק הראשון של המגילה אין בו שום סיפור על הנס. יש פה רק סיפור על המשתאות שהוא היה עושה, והוא היה מראה את העושר שלו. 180 יום הוא עשה לכל שר ועבדיו, ובכל יום היה מראה להם 6 אוצרות. כך כתוב בחז"ל, העושר שלו היה גדול מאוד. ואחרי כן אשתו ושתי עשתה משתה, ואז הוא קרא לה והרגו אותה. זה כל הסיפור של פרק ראשון. מה זה נוגע לנס כל הסיפור הזה? אז הגאון עליו השלום, הגאון מווילנה בביאורו על מגילה, האיר את עינינו. אומר שמן הפרק הראשון אתה תדע את גודל הסכנה שהייתה בגזירת המן. ומספרים לך העושר של אחשוורוש. מזה תדע, הוא היה, איך הוא היה יכול להחזיק כל כך הרבה צבא בכל מקום? בלי כסף, צריך לתת משכורת לאותם הנשואים ולחיילים הסדירים, לתת להם אוכל, לתת להם מדור. ומשכורת גם כן נותנים גם לחיילים. זה המון כסף, וזה תמידי, והרבה מדינות, 127 מדינות. מאיפה היה לו כסף? זה הסיפור של פרק ראשון. כמו שאומרים חז"ל, שהוא מצא את האוצרות של נבוכדנצר בפרט, מזה הוא היה עשיר גדול, ומזה תדע איך הוא הצליח לשלוט. הרי תראו, היום המעצמה
מי זאת המעצמה הגדולה היום בעולם? כולם אומרים אמריקה, ארצות הברית. מה יש לארצות הברית? מה העוצמה שלה? שארצות הברית מחזיקה צבא בהרבה מקומות. יש לה צי, הצי השישי, הצי השני, הצי הראשון. בכל מקום יש לה ספינות מלחמה, נוסעות מטוסים, וספינות עם חיילים, צבא קבע. והם יכולים להופיע בכל מקום בעולם מיד. לכן, אבל למה יש לה את זה ואחרים לא? כי היא עשירה מאוד. ארצות הברית היא ארץ מאוד עשירה, והיא יש לה כסף להחזיק. להחזיק כל כך הרבה צבא וכל כך כל הזמן ולפרנס אותה. הכסף יענה את הכל. גם לכן פרק ראשון הוא חלק מן הסיפור של הנס. שמזה תדע כמה, איך הוא שלט אחשוורוש בכל כך הרבה מדינות. והיה לו צבא בכל מקום ועושה דברו בכל מקום. ומה הוא היה זקוק למה? להוראה מן המלך. וכך באמת אחרי שהמלך נתן לו רשות, הלך וכתב אגרות בשם המלך ונחתם בטבעת המלך שביום י"ג אדר הוא עשה גורלות. הוא היה קצת הסתגנין, הוא רצה למצוא חודש שאין בה, אין לישראל הרבה זכויות בחודש הזה, ככה שתתבצע הגזירה. הוא מצא את אדר. שמשה רבנו נפטר בזין אדר. הוא לא ידע שגם, אבל הוא גם נולד בזין אדר. חודש אדר זה חודש של אור לעם ישראל. נולד בו משה רבנו, עליו השלום. הכל פונים, אז רק לתת את ההוראה, וכבר הכל יתבצע מאליו. כי כל הגויים, בכל מקום, בכל מדינות, היו נשמעים לו. והוא גם שלח המן, שאם ימצא עיר, אחרי י"ג אדר, ימצא עיר שיש בה יהודי אחד, יאספו את כל ראשי העיר, וישחטו אותם בחוץ לעיר. והוא איים, שכל גוי שיציל יהודי אחד, אחד דתו להעמיד. הכל כתוב בתרגום של המגילה. זאת הייתה גזרה, באמת חז"ל אומרים ככה, אלמלא אגרות הראשונות, לא היה נסער משונאיהם של ישראל שריד ופליט. אגרות הראשונות זה אגרות להיות כל איש סורר בביתו. אנשים ראו שהוא קצת לא בסדר, המלך הזה. מה הוא אומר לנו פה להיות סורר, כל איש סורר, אתה בוודאי ככה. כל אחד בבית שלו הוא מלך ומדבר בשון עמו. זה גרם, רש"י מסביר, אני אגיד קודם לשון חז"ל, אלמלא אגרות הראשונות לא נשתערו משונאיהם של ישראל שריד ופליט. מה זה שריד? נגיד במדינה אחת, הורגו כל היהודים, לא נשאר אפילו אחד, אבל אולי מישהו ברח, הוא פליט, הוא נפלט למדינה אחרת. לא היה פליט גם. לא שריד ולא פליט, למה בכל מקום שהם הלכו הייתה גזירה. ייכנס למדינה אחרת, גם שם יהרגו אותו. לא היה שריד ופליט, אבל רואים איך חז"ל ראו את הסכנה של גזירת המן. הגזירה הייתה, חס ושלום, לא היה נשאר משונאיהם של ישראל, לא שריד ולא פליט. והכל היה מוכן, רק לתת הוראה, זה התבצע, רק הקדוש ברוך הוא עשה ברוך השם,
שהיה זמן עד אדר, הוא כתב את זה בניסן, את את האגרות של הגזרה. ועד אדר היה שנה, היה במשך השנה, היו התפוחות. אבל ככה יכול לבצע את זה תוך חודש. אבל על ידי שהיו אגרות הראשונות, אז רש"י מסביר לנו את זה. אני שאלתי, לא הבנתי את הגמרא. גם אלמלא האגרות הראשונות, האגרות האחרונות הם שהצילו את עם ישראל. היו האגרות הראשונות לרקול יצור ובביתו, האגרות השניות זה גזרת המן, והאגרות השלישיות זה של מרדכי ואסתר. שכל היהודים יקומו ויגינו על עצמם ויהרגו את שונאיהם. אז האגרות האחרונות הם שהצילו, אז גם בלי אגרות ראשונות. אבל אז רש"י מסביר את הפשט. רש"י אומר, אם מלא האגרות הראשונות, הגויים, אחרי שישמעו את הפסק, את הגזרה של המן, הם היו לא היו מחכים עד ג' אדר, הם היו לבד מעצמם, היו הורגים אותם, כי כבר היהודי הוא כבר חוץ מן החוק. אם כבר יש גזרה להשמיד את כל היהודים. עלולים היו הגויים להרוג אותם עוד לפני שיהיו אגרות של מרדכי ואסתר. ויהיה מאוחר. על ידי אגרות הראשונות, אנשים ראו שהמלך הזה הוא שויטה. אז לא כדאי לבצע, לשנות. הוא עלול, אני אמרתי לכם בירגים לאדר, ואתם, הוא עלול לעשות להם צרות, לכן הם נמנעו. הכל פונים, רציתי מהגמרא הזאת להוכיח את הסכנה הגדולה שעמדה. תראו, היטלר, הוא לא יכול לבוא למדינה, תביאו את היהודים שלכם. אף מדינה לא תרצה לתת את היהודים. א', היהודים הם מאוד טובים למדינה, לכלכלה של המדינה. הם יודעים לעשות מסחר, יודעים, מפתחים את המדינה. הנה בספרד, שעשו גירוש ליהודים לפני 500 שנה, ספרד הייתה ארץ נחשלת. בזמן שהיה לה אוניברסיטאות, אני מכיר המון רופאים מספרד, יהודים. אולי למדו ברומא גם, גם במדריד וגם ברומא. יכלה להתפתח ולהיות חשובה כמו צרפת, כמו אנגליה, ספרד. אבל בלי יהודים אי אפשר להיות חשוב. הם גירשו את היהודים והם אכלו אותה. עכשיו הם מוכנים לתת אזרחות לכל הצאצאים של המגורשים. אני יכולתי לקבל אזרחות ספרדית. אבל זה עולה קצת כסף, אני מוותר עליה. אז זה לא היה קל להיטלר לדרוש להרוג את היהודים, וגם הם מפחדים מן האומות המאוחדות, מה יהיה? עלים להאשים אותם בפשע, פשע להרוג עם. לא היה בקלות, רק מה הוא היה עושה? כובש את המדינה, כמו שעשה בפולניה. כבש את פולניה, תוך שבוע הוא כבש אותה. תוך שבוע אם הוא כבר היה בוורשה, ובוורשה והרץ את וורשה בפצצות על האזרחים, לא היה, היה הורס בתים, הרץ אותה. והיה שם יהודים, 3 מיליון יהודים היו בוורשה. אחרי כן עשו בפולניה, אושוויץ היא בפולניה, ושם עשו את המכונות הגזים וגם שריפת הגופות. היה להם תנור לצרוף את הגופות, שלא יישאר זכר. הם לא רצו שיישאר זכר מהזוועות שלהם. וזה היה באושוויץ, ואז הביאו מכל מקום, הביאו מכל מקומות שכבשו.
הרי אחרי כן הוא כבש את, צרפת, גם כן במהירות. היה קורא למלחמה הזאת מלחמת הבזק. בבת אחת, במהירות, כבש את צרפת במשך שבועיים, וגם מצרפת הוא, שלח לאושוויץ. בהתחלה הוא שלח רק יהודי המזרח. יהודים שלא היו צרפתים במקורם, באו מפולניה, באו מהונגריה. היו יהודים בפריז, היו יהודים מפולניה ומרוסיה, כל ארצות המזרח. עוד לילה אחד, לא הוא בעצמו, המשטרת צרפת, כי הוא כבש את צרפת והכניע אותה, השפיל אותה והחתים אותם שהם יעשו דברו, מה שיגיד. וככה קמה, הוא הקים ממשלה, ממשלת בובות של וישי, והם עשו כל, גזרותם. אז הוא נתנו הוראה גרמנים לאסוף את היהודים בפריז. ידעו ממשרד הפנים, זה אזרח שהיה שבא מפולניה, ידעו הכל במשרד הפנים. והוא בלילה אחד, המשטרה של פריז מקבלת הוראה לאסוף את היהודים ולסלוח אותם. אני הייתי בפריז בתחנת המזרח, קוראים לזה. תחנת המזרח, יש תחנת הדרום, תחנת המזרח, תחנת הצפון. אז ושמה, יש שמה, מכאן שלחו, יש שמה, וכנראה היהודים דרשו את זה אחרי המלחמה. מכאן, וגם הצרפתים, הם לא, הצרפתים עצמם לא היו רוצים להרוג יהודים, אבל הם היו תחת שלטון הגרמנים. מכאן נשלחו ברכבת לכיוון מזרח, קראו לזה תחנת המזרח, לגאר דה לסט. ומכאן נשלחו כך וכך יהודים לאושוויץ. וגם יהודי צרפת עצמם גם כן הלכו לאושוויץ, לעשות אושוויץ. זה היה, כך הוא עשה. אחרי כן יהודי בלגיה, יהודי הולנד, איפה שהוא כבש, הוא שלח לה. אבל בלי לכבוש, הוא לא היה יכול לבצע את זממו. ובאמת לא היה יכול לכבוש את ארצות הברית, וממילא לא היה יכול לבצע השאיפה שלו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אבל הומון היה יכול לבצע, ויותר מזה כתוב, להשמיד, להרוג ולאבד את כל הילדים, נער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. ביום יתגים לאדר. הוא לא היה צריך יותר. ההוראה הרי בכל מקום באה הגזרה, וכולם תחת שלטון מלך אחשוורוש, הם הקיימו את ההוראה, ואז היו ביום אחד, איפה היה היטלר, היה יכול לחלום על דבר כזה, עד שיכבוש את המדינות, ואז אם הוא יהיה יכבוש את כל העולם, אז הוא יעשה. לכן הסכנה של הומון הייתה הרבה יותר גדולה משל, היטלר. וזה מה, למה אני רציתי לדבר, בשביל לשמח את היהודים. אם אדם לא יודע באיזה סכנה היינו, זה לא שמח בפורים. איזה סיפור מפעם, אבל כשהוא יודע איזה סכנה היה העם היהודי, בגזירת המן, הייתה סכנה איומה על העם היהודי. מצאנו בסוף, למעשה, הגזירה של המן התבטלה. הגזירה של היטלר לא התבטלה. שליש מן העם היהודי הוא השחית, יימח שמו וזכרו. שליש מן העם היהודי, 6 מיליון יהודים. בוורשה לבד היו 3 מיליון.
ובכל פולין וליטא ובלרוסה. בלרוסה זה חלק מרוסיה. לא יודע אם זה רוסיה עצמה, אבל זה חלק, קוראים לזה בלרוסה. שם היה מינסק, עיר מינסק, היו שם יהודים טובים. בקיצור, אני רואה עוד הבדל עצום. כאן התבצעה גזרה, ואצל אמן לא התבצעה. אתה קורא את המגילה, מה קרה, איך ניצלו היהודים, שאסתר אמרה למרדכי, צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום. צום קשה. ועשו תשובה, כתוב שהוציאו את ספר תורה לרחוב והתפללו וקראו בקריאת התורה, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, כי לא ירפך ולא ישחיתך. ועשו תשובה. אצל בשואה, אני לא הייתי שם, אני הייתי תינוק, אבל מה שמספרים, בשואה, בפוילין ובליטה, מעולם לא עשו יום תפילה. היו אומרים פרקי תהילים. אבל יום תפילה ויום תשובה לעשות, לא עשו. כך גדול אחד אמר, לא התפללו לשם. לעצור את המגפה, את הגזרה הזאת. היו מקומות שכן התפללו. בירושלים, כשרומל, גנרל רומל, הוא נשלח על ידי היטלר, הוא ירד מאיטליה ללוב עם טנקים, ובא מלוב למצרים, בשביל לעלות לארץ ישראל, והוא רצה שיעלה אחרי זה ללבנון ולטורקיה ולכבוש, ורצה לכבוש את בארות הנפט. יש בקזחסטן, יש זה מקום של נפט. קזחסטן זה אחרי הכל פונים. רומל הגיע והיה פחד נורא פה בארץ, כי כבר שמעו את הזוועות של הנאצים. אז היה פחד נורא. וכל, בירושלים היו תפילות בלי הפסק וטילים בלי הפסק, 24 שעות. במאה שערים היה אז ברון רט, זכרונו לברכה, היה עוד חי. הוא היה מחזק אותם בעניית אמן ישמי רבו. בכל רם היו צועקים אמן ישמי רבו מבורך. כתוב בחז"ל, מי שאומר ישמי רבו בכל כוחו ובכל כוונתו, קורעים לו, אפילו גזר דינו של 70 שנה קורעים לו. אז באמת התפללו, ואחרי כן היה נץ. היה שם, היו צריכים מים, הצבא הגרמני. והיה שם צינור, או צינור של נפט, הכל פנים לא יכלו לשתות מים. ולכן הוא חזר הביתה. ונץ, אני זוכר, סיפרו לי, בעירנו, גם אצלנו הגיעו הגרמנים משמע. לא ממש לתוך הזה, הם היו בקזבלנקה. והכל היה ידוע שהגיעו בנמל קזבלנקה, מרחק של 200 קילומטר. אז היהודים אצלנו, יהודים מראי שמיים ותמימים ועובדי השם, התאספו לתפילה, הערבים היו אומרים להם, עוד מעט הגרמנים ייכנסו וישחטו אתכם.
והיהודים פחדו מאוד כי שמעו מה שהולך. זה נשמע. יד שמעו מה שהולך בגרמניה, במלחמה. ואז הם התפללו, סיפר לי יהודי זקן אחד, לא ידע אם הוא עוד חי. קראו לו יונה הרוש, רבי יונה הרוש. הוא סיפר לי בעצמו, אמר לי, עשינו תפילה, ואני הייתי חזן. והתפללתי לקדוש ברוך הוא ריבון כל העולמים, אמרת בני בכורי ישראל, ועכשיו הבכור שלך ככה אני בסכנה. כך הוא התפלל בתמימות לקדוש ברוך הוא, והתפללו כולם איתו. וברוך השם למחרת נודע שבאו האמריקאים וגירשו את הגרמנים מנמל קזבלנקה. הם לא באו בשביל להציל יהודים. הם באו בשביל פחדו שהגרמנים ייכנסו לקזבלנקה, יעלו לטנג'יר ויחסמו את מצר ג'יברלטר עם טנקים, עם תותחים, לא ייתנו לאף ספינה של בריטניה שהייתה במלחמה עם היטלר לעבור את המצר או של אמריקה. אז הם פחדו, זה היה פשוט עסק צבאי. באו גירשו את הגרמנים מכל צפון אפריקה. הרי הגיעו גם לג'רבה, והיהודים המסכנים בג'רבה, העניים, כל אחד אסף קצת זהב בשביל לחתן את הבת שלו, והם היו שומרים את זה בתוך הקיר. את הזהב היו עושים חפירה בקיר, בטיח, עושים חפירה, מכניסים את הכסף, וסותמים את זה עוד פעם בטיח, ועושים את זה סימן, שידעו איפה זה. ואז באו הנאצים לג'רבה לפני הנפילה שלהם. ממש למחרת הם נפלו. ובאו מפקדים, גנבים, הם ראו שהמלחמה נגמרת, לא הרוויחו כלום מן המלחמה הזאת. באו לשדוד יהודים, אמרו להם 40 קילו זהב. אם לא תביאו השבת עד שעה פלונית, 40 קילו זהב, אנחנו מפציצים את כל הגטו של הג'רמן. והיה שם רבי חלפון, זכרונו לברכה, הוא היה רב העיר, ובג'רבה זה הייתה עיר שהתנהלה על פי התורה, כי הוא תלמידי חכמים. הוא, רב חלפון, ראה שזה פיקוח נפש ופדיון שבויים, נתן הוראה לכולם להביא את הזהב, ולשבור את הקיר בשבת ולהביא את זה ביום שבת בשביל לתת, ונתנו להם 40 קילו זהב. לאיפה הלך הזהב הזה? זה לא הלך למדינה שלהם. כל אחד גנב. כולם גנבים מחשמה וזכרם. טוב, על כל פנים, אז למחרת, כשיצאו הגרמנים, אז הוא סיפר לי, רבי יונה הרוש, סיפר לי שעשו מסיבת תודה בבית הכנסת, והרימו אותו על כיסא, ואמרו לו, בזכותך ניצלנו, בזכות התפילות שלך ניצלנו. גדול אחד, וברוך השם, הנה, גם בירושלים, גם פה בארץ, וגם שם, בכל מקום שהיו תפילות, נעצרה הגזרה. זה באמת כך היה. גדול אחד אמר, למה בליטא ובפוילין לא נעצרה הגזרה? כי הם לא התפללו, הם לא קבעו יום תפילה, יום צום. היו אומרים פרקי תהילים, כי לא היו מאמינים בכל, עד שלא ראו את הזוועות בעיניים שלהם, הם לא האמינו שיהיה דבר כזה. העם הגרמני, העם הנאור, הנה, הם היו חיות רעות, כמו חיות רעות. אני רואה את ההבדל הזה בין השואה לגזרת לבן. בגזרת שמה כתוב בפירוש.
ישבו והתפללו, הוציאו את הספר טרול, ויש שם בתרגום הדרשה שאמר מרדכי הצדיק, אמר לפני התפילה שהתפללו וצמו, הוא אמר דרשה לעורר אותם, הוא אמר בנינווה, נינווה זה היה סיפור קדמון יותר, נינווה. זה היה בזמן יונה הנביא, זה בזמן בית המקדש. אז הוא אמר להם, הנה, גם שמענו גזרה עליהם, גזרה עוד 40 יום, ונינווה נהפכת. ומה עשו? הגיע הדבר למלך של נינווה, וכולם אמר להם ללבוס שק ולצום ולהתפלל לשם, וירא השם ששיפרו את מעשיהם ומבטל את הגזרה. ולא נרגע, גם אנחנו נעשה ככה. כך באמת זה היה מה שאנחנו עושים מחר, מחר אנחנו עושים תענית. התענית של מחר, התענית, זה לא תענית על צרות, ברמב"ם כתוב. זה תענית זכר לנס, להודיע שכל קובעך לא יבושו, ולא יקלמו לנצח כל הזה, להודיע שמי שמתפלל וחוסה בקדוש ברוך הוא נוסע. הרמב"ם אומר את זה בפירוש המשנה, והתענית הזאת זה לא כמו כל התעניות. לעשות תשובה על העבירות, לא, לא, לא היה שום דבר הרי ניצלו ברוך השם, אז מה, אין, אנחנו כבר לא בצרה הזאת, תביא כל התעניות שאנחנו עדיין באותה צרה, שעוד לא נבנה בית המקדש. אבל כאן זה זכר לתפילות וזעקתם, לדעת, לדעת, בך בתחו אבותינו, אליך זעקו ונמלטו, בך בתחו ולא בושו. אליך זעקו ונמלטו. זה היה, זה לכן עושים תענית. אבל זה מה שהיה, זה מה שבולט. בשואה לא עשו תפילות, רק איפה שעשו, במקומות שעשו ניצלו. יש בורא עולם, צריך לפנות אליו, הוא המנהל של העולם. מי יודע מה יהיה עכשיו עם הגרעין של הרשעים האלה. אמר זה, הוא אמר, הם כל הזמן מפיצים כל מיני, אחד מן הבכירים שם אמר, אולי רוחני עצמו זה, שהרי המדינה לא תתקיים עד 20 שנה, 25 שנה. אמרתי לה, לבחורים שלי, אמרתי להם, תגידו לו שהוא לא מנהל את העולם. ניהול העולם לא בידו. יש מנהל לעולם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יחדי תורה וידיר. כי יש דרשה עוד מעט של משוענים. אפילו שאין פה הרבה אנשים, אבל רואים את זה בסרט, רואים את זה בהרבה מקומות. כן, אני יודע. אני כבר דיברתי פה הרבה זמן. אבל הייתי חולה הרבה עכשיו. אני חדש. הרי פה, כן. לא, בבית, אפשר לראות. בשופר הדרשות שלי יש הרבה. רציתי על פורים, נגמר, כן? בפורים, רציתי.